תקשיבו חבר'ה, זה חשוב מאוד מה שאני הולך להגיד עכשיו. יש איזה יוטיובר בשם סטאבסון, אם אתם מכירים. יש שמועות, ויש לי ידידה שהוא ניסה, אפילו אמר בהודעות, ויש לי הוכחות מצולמות שהוא מנסה לאנוס אותה. אני לא בטוח אם זה בטוח ב-100% או לא ב-100%, וסליחה אם אמרתי את השם, זה לא בטוח ב-100%. על ידי הבן אדם הזה הוא בן אדם חרה, ויודע מה, תתבע אותי, אני לא מפחד ממך ואני לא מפחד מאף אחד. אני מנסה להגן על אנשים, ותקשיבו, בינתיים אני לא מגיש תלונה במשטרה, בסדר? היה לו חשבון אינסטגרם לפי דעתי, לא יודע אם זה מתחזה או לא. היה לו חשבון באינסטגרם, והיא ראתה לי כל תוואן, והוא גם שווה, את יודעת, ואתה יודעים איך אני יודע את כל מה שהוא שלח לי? אני אספר לכם איך. הוא גם איים עליי. שלח לי הודעות והוא איים גם עליי ועליה. והיא שלחה לי הודעות שהוא איים עליה, הוא איים גם עליי. הוא איים הכל עליי גם. פשוט איים עליי. ואני עניתי לו בצורה שאני ארצח אותו. ותקשיבו, אני באמת, אם הוא יעשה משהו, אני באמת הולך לרצוח אותו. ומצידי שהמשטרה תדפוק לי בדלת, אני, ואם הם יעשו משהו שאני לא עשיתי שום דבר והם יבואו עליי, בלי צדק, אני אזיין גם אותם, והם יחטפו ממני ואולי גם הם ירצחו. תקשיבו. יוטיוברים ואנשים כוכבי רשת כאלה לא רואים להיות בקהילה שלנו. אתה מדבר איתי על אסבר? יכול שהסבר הוא חף מפשע, יכול שהסבר הוא לא חף מפשע, עזוב אותי מהסבר. אתה לא יותר טוב. אם זה אתה, אם זה לא אתה, אני מתנצל, סליחה. אם זה אתה, אז אתה צריך להתבייש. ויש לי הוכחות. מצולמות. לא משנה אם זה מתחזה או לא. יש לי הוכחות מצולמות. שאני יכול להראות לכם. ואני לא... והוא הלחיז אותי לרמה שאני כמעט בלחץ, שאני על דופק לא נורמלי של 49 על 100 ומשהו, אני כמעט 150 על 50 על 150. וזה לא מצחיק, חבר'ה. תיזהרו.